אנחנו בכיכר דיזנגוף, הכנה יעבור פה תוך 152, זה גם לפתוח להיסטוריה. אתם יכולים לראות שחופרים. בזמן לא ראינו את הכיכר כך, ב-1938, יכולים לראות רק כמה עמוק העניין, לראות לאן יורד. עכשיו אפשר לראות גם את היסודות הקודמים, אני אתאר לעצמי. בשנת 1938 הכריזו על כיכר צינה דיזנגוף, שבילדותי הייתה כיכר שלי. כאן הייתי משחק כל הזמן, מאוד אהבתי אותה, הנמיכו. החליטו להנמיכו להחזיר את זה. עלות הפרויקט 60 מיליון דולר, שקל, סליחה. וכמו שנאמר לפני חצי שנה, זה לא יפריע לתנועה, ותעדים, תעדים מה? זה לא מפריע לתנועה, כל הכבוד. אני מתאר לי שהבור כאן זה למטרת התשתיות, הוא יחוסה, אבל למה לא גינו חניון? עוד חניון מתל אביב יכול להיות נהדר. אז קשה לראות את זה מכאן, ואני לא יכול להתקרב יותר מדי. מה שאני עומד לעשות, הסרט הבא יהיה מתוך אחד האוטובוסים שעוברים שם, ואני אצלם אותו גם, ואני אנסה לחבר אותו לסרט הזה. אז כיכר דיזנגוף. מה הוא עושה יפה, זה קולנוע חן שאני אומר לראות בו היום את מלחמת הכוכבים הפאוורס המדהים ויאללה, לך לאוטובוס לצלם את זה.